אז שלום לכולם, אנחנו נמצאים היום בתוכנית מספר 2 של עסקים TV, ואנחנו היום מדברים על בוטים, על איך להשתמש בהם. גם בעסק קטן, גם בעסק בינוני וגם בעסק גדול הבוטים עובדים. וכמובן אנחנו נראה כמה דוגמאות חיות. אנחנו נדבר על 4 שימושים נפוצים בבוט, ואני אתן לכם 4 דוגמאות לשימוש בבוט למקצועות שונים. אז המקצועות שאני מדברת עליהם היום זה סוכני ביטוח, זה מקצועות הטיפול והבריאות, זה מקצועות הלימוד, זאת אומרת, אם אתם מכירים מורים לנגיד אנגלית, לשפה אחרת או למתמטיקה, זה יכול לשמש אותם. ואני אדבר גם על כל מיני מקצועות שעוסקים באבחון אישי, בתקשור למשל, בנומרולוגיה, באסטרולוגיה, כל מיני מקצועות מהסוג הזה. ואתם תיקחו את זה למקום שלכם. תרצו לשאול שאלות, אתם מוזמנים לשאול כאן בתגובות. ואתם מוזמנים לשתף ולתייג אנשים שנמצאים במקצועות האלה ויכולים לקבל רעיונות ממה שאני אדבר עליו היום. אז בואו נדבר על בכלל, באופן כללי, הבוט. מה הוא עושה? מה זה הסיפור הזה של הבוט? אז קודם כל, הבוט זה איזשהו כלי אוטומטי, זה קיצור של רובוט. אצלי למשל עובדת בוטית, רובוטית, והם עובדים עבורנו בנושאים שיכולים לשחרר אותנו מלענות כל הזמן על אותם שאלות, בנושאים שתכף אנחנו נראה, אני אראה לכם בדיוק על מה הם יכולים לענות ובמה הם יכולים לעזור. אבל בגדול זה כלי אוטומטי, והוא עובד דרך מסנג'ר. עכשיו, היתרון הגדול של עבודה עם מסנג'ר לעומת עבודה עם רשימת תפוצה בדיבור רגיל, זה שרשימת התפוצה היא נכנסת למייל הרגיל של האנשים, ואתם יודעים שג'ימייל הכניסו לפני זמן די רב את החלוקה הזאת לראשי ולפרסומים, או קידום מכירות הם קוראים לזה, וכל מיני דברים מהרשת החברתית. והרבה פעמים אנשים לא רואים את המיילים שלנו, גם בגלל זה, ואפילו שהם מעבירים אתכם לתיבה הראשית כדי שיראו אתכם, הרבה פעמים מרוב עומס לא רואים אתכם ולא פותחים את המיילים שלכם, ואז לא מודעים לפעילויות שלכם ולכל מיני דברים שהם היו חשובים להם בזמנו כשהם נרשמו, אוקיי? מה שקורה במסנג'ר זה שהמקום שם הרבה יותר מעוברר, יש הרבה פחות עומס שם. אחוזי הפתיחה של המסנג'ר עומדים על 85% ומעלה. והרבה מאוד אנשים פותחים 100%. אני למשל פותחת 100% מההודעות שלי, מאנשים שמחוברים אליי. אנשים שלא מחוברים אליי, אני פעם ב נכנסת ומסתכלת, ועכשיו אני יותר ערה לזה, אבל בוודאי אנשים שמחוברים אליי, אני פותחת מהם כל הודעה. יש טלפונים שבהם זה מצפצף, שההתראה היא קולית. לפעמים זה קצת מעצבן, אז אני את ההתראה הקולית ביטלתי, ואני פשוט רואה את ההתראה שהיא כתובה. ותראו לי מי מכם שלא מסתכל על הטלפון שלו לפחות 10 פעמים בשעה. אוקיי, אז אתם יכולים בהחלט לראות את ההודעות שם, והלקוחות שלכם יכולים לראות את ההודעות שם. עכשיו, במסנג'ר צריכים להיות מאוד מחושבים כדי שאנשים לא ידווחו לפייסבוק שאנחנו משתמשים בו לרעה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לשלוח לאנשים הודעות רק אם הם יוצרים איתנו קשר. זאת אומרת, אם בן אדם לא יצר איתי קשר, לשלוח לו הודעה שיווקית במסנג'ר זה בעצם לא אתי ואפילו עבירה על חוקי פייסבוק. אז אם מישהו מדווח עליי בעניין הזה, אפשר לסגור לי את הדף או לעשות כל מיני סנקציות שפייסבוק נוקטים בהם. אז צריך לשים לב, והבוט בנוי בדיוק בצורה הזאת, שבן אדם מקבל איזושהי פנייה למשל בפייסבוק, והוא מגיב על הפוסט הזה בפייסבוק, ואז נשלחת לו הודעה אוטומטית, הוא יודע דרך הפוסט שתשלח אליו הודעה, נשלחת אליו הודעה, אם הוא לא מגיב אל ההודעה, הוא לא יקבל עוד הודעות, הוא לא ירשם לבוט. רק מי שמגיב לנו להודעה הראשונה של הרישום לבוט, הוא זה שירשם לנו לבוט. עכשיו, מה שקורה זה שנוצרת לנו רשימת תפוצה, שהיא בחלקה מקבילה לזאת שיש לנו ברשימת הדיבור, ובחלקה חדשה, כי אנחנו יכולים לפרסם בפייסבוק ולהכניס עוד אנשים למערכת שלנו, ולאנשים קל יותר להקליק
על איזשהו פוסט, או לכתוב בפוסט אני, או לכתוב איזושהי תגובה, מאשר להירשם, לכתוב את כל האימיילים שלהם, את כל הפרטים שלהם, ולקבל דרך רשימת דיבור. גם החשש של אנשים מהעומס ברשימת דיבור הוא גדול, ולכן הם פחות עושים את זה היום, אם אין שם באמת משהו שהם מאוד רוצים. אבל אם הם נרשמים לבוט, הם בסך הכל צריכים לכתוב אני, ואולי לשלוח איזה אמוטיקון, איזה רגישון כזה, אימוג'י קוראים לזה, בשפה העדכנית יותר, והם מקבלים מאיתנו את כל ההודעות של הבוט. עכשיו, השימוש בבוט יכול להיות ממש בחינם, תלוי כמה דברים אתם מתכנתים לתוכו. האופציה החינמית של הבוט שאני עובדת איתו ושאני מלמדת אותו מאפשרת עד ארבע אינטראקציות דרך הבוט, וזה מספיק ויותר לעסקים. אני כבר נכנסתי לתוכנית בתשלום כי לי יש קצת יותר אינטראקציה עם הפוסטים, עם הבוט, עם כל מיני דברים שאני רוצה לעשות, אבל גם התשלום הזה הוא לא גבוה, או $10 לחודש, זה לא תשלום גבוה. אבל עדיין אנחנו מעדיפים תמיד את האופציה החינמית אם היא אפשרית, וזה אפשרי בהחלט. אז בואו נראה ארבעה שימושים נפוצים בבוט. אז קודם כל, לשלוח פרטים למי שמגיב. אז אם למשל יש לנו איזה מדריך נהדר, או איזה סדנה נהדרת חינמית, או איזושהי פעילות בעסק, אנחנו כותבים פוסט כמיטב הדמיון הטוב שלנו, כתיבה שהיא שיווקית, כתיבה שהיא יוצרת רגש, כן, לא, זה לא משנה את האופי של הפוסטים שלנו, כן, ההפך, זה מחייב יותר פנייה אישית, יותר דיבור בשפה מדוברת, כתיבה בשפה מדוברת, וכשאנחנו אומרים להם, אוקיי, זאת הפעילות, כן, כמובן לנסח את זה יפה, זאת הפעילות, מי שמגיב פה יקבל ממני את הפרטים, אז אנשים יכתבו לכם, אני או אני רוצה או אני אשמח, דברים כאלה. וכשהם כותבים את הדבר הזה, מאחורי הקלעים כבר תכנתנו את הבוט כשישלח להם את הפרטים. או שישלח להם קודם כל הודעה, ביקשת לקבל את הפרטים כדי לעשות את זה, תגיבי לי פה, כן או אני או תגובה מסוימת, ואז כשהם מגיבים, הבוט באופן אוטומטי שולח להם את הפרטים. אז אנחנו מדברים פה על מתנות ועל פעילויות בעסק, אוקיי? הדבר השני זה לשלוח דיבור קצר וממוקד, וזה רק לאנשים שנרשמו לבוט או שנרשמו דרך פוסט. לאנשים סתם אנחנו לא שולחים, אנחנו שולחים אך ורק למי שהביע רצון לקבל, ואנחנו גם מאפשרים לו את ההסרה בהגדרות הראשוניות של הבוט. אז דיבור הקצר והממוקד הזה זה למשל מעקב, אם שלחתי להם איזשהו קישור, אחרי 24 שעות אני יכולה לראות, לשלוח להם, פתחת את זה, מה את אומרת על זה, אני אשמח לשמוע מה דעתך, או עוד משהו שקשור שיעזור להם, ידרבן אותם לפתוח את הקישור, או איזושהי תזכורת על שידור לייב. יש אנשים שנרשמו לקבל תזכורת לשידור הלייב של היום, והם קיבלו את זה באופן אוטומטי מהבוט. אז לא בטוח שהם יגיעו לשידור, משום שהשידור, כידוע, נשאר פה כמה ימים לפחות, ויש אנשים שלא פנויים עכשיו, אבל לפחות הם יודעים שיש שידור בנושא הזה של בוטים, ואם זה מעניין אותם, אז זה מעניין אותם. התוכנה שאני מדברת עליה זה תוכנה שהיא חינמית, קוראים לה ManyChat, זאת התוכנה של הבוטים שאני עובדת איתה, אחרי שעבדתי עם כמה וכמה תוכנות. אז הדיבור הקצר והממוקד יכול להיות תזכורות על כל מיני דברים, או על שידור הלייב שלכם, או מעקב על דברים שכבר שלחתם להם. הדבר השלישי שהבוט יכול לעשות, אגב, שני הדברים הראשונים כבר נמצאים בקורס מסודר, אני אדבר עליו אחר כך, אבל שני הדברים הראשונים אפשר ללמוד ולעשות אותם יחד עם הקורס. הדבר השלישי, שזה בקורס ההמשך, זה לענות לאנשים על כל מיני שאלות נפוצות. למשל, אנשים רוצים ללמוד על וובינרים, אז אם בן אדם כותב לי, אני רוצה ללמוד על וובינר או וובינרים, אז אצלי במערכת יהיה מתוכנת לענות לו על וובינרים. היום בן אדם כותב לי, מעניין אותי לשמוע על יוטיוב, אז אצלי במערכת מתוכנת את המילה יוטיוב, וישר זה שולח לו אינפורמציה או מתנה או כל מה שאני הכנסתי למערכת על יוטיוב. ואנחנו בונים תסריט שיחה שבן אדם דרך הבוט יכול להירשם לכל הפעילויות שלנו למעשה, או לכל מה שאנחנו רוצים שהוא יירשם בתסריט הספציפי הזה.
והדבר הרביעי שהבוט יכול לעשות זה לכוון אנשים בתהליכי מכירה. זה למעשה סוג של משפך שיווקי שהוא מבוצע ממש על המקום. כולו אפילו יכול להיות מבוצע על המקום. כמובן שלקוח שמגיע אליכם לתוך הבוט זה לקוח שכבר ראה אתכם, זה לקוח ש... זה לא לקוח שהיום שמע עליכם, אבל יכול להיות גם לקוח שהיום שמע עליכם, הוא ייכנס לתוך המשפח השיווקי, הוא יתעניין, אם תציעו לו איזשהם מתנות, או תציעו לו איזשהם פעילויות, בתשלום נמוך, בתשלום גבוה, זה לא משנה, הוא יחשף אליהם, ובהמשך, אם הוא ירצה, הוא ייכנס, יכול להיות שגם הוא ירכוש עכשיו. אני כבר קיבלתי חוות דעת ממי שרכשה את הבוט, היא סיימה לבצע את הקורס של הבוטים, כן, לא את הבוט, היא סיימה לבצע את הבוט בפורמט החינמי, למחרת כבר הייתה לה רכישה, כי היא החליטה שהיא לא נותנת מתנה בבוט, היא מפרסמת דרך הבוט משהו לרכישה. וזה היה מאוד יפה לראות שאיך שהיא סיימה את זה, לקח יום אחד, וכבר לא רק שגיסתה את ההצעות, אלא מעבר ומעבר, ומכרה מוצר במחיר של מעל 1,000 שקלים, שזה יפה. אז אנחנו מכוונים אנשים בתהליכי מכירה, ופה אני מדברת גם על המשפך השיווקי וגם על ספירלת המוצרים שלכם. ספירלת מוצרים זה בעצם תהליך שמעביר את הלקוח ממוצר אחד שלכם למוצר שני שלכם, למוצר שלישי. זה אפשר לקרוא לזה משפך שיווקי, אבל הרבה פעמים במשפך השיווקי המוצרים מאוד קשורים אחד לשני, ובספירלה השיווקי הם, אפשר להעביר אותם מספירלה לספירלה, זאת אומרת יש נקודות מגע בין נושאים שונים. למשל, אם אני מלמדת לעשות שידורי לייב, אחר כך אני יכולה ללמד לעשות שידורי וובינר, וגם הפוך, שזה בעצם שני מוצרים שונים. אז הם נמצאים בשתי ספירלות שיווקיות שונות.